טוב, בוקר טוב לכם, שוב בוקר טוב לכם. היום במשכן אנחנו רוצים לתת לכם ככה הצצה למה שקורה בוועדות השונות בכנסת, גם לדבר על חלק מהנושאים שבדרך כלל נדחקים לשולי סדר היום בעקבות האירועים השוטפים והמרכזיים שלנו. אז בואו נעשה סדר ונתחיל לגבי לוז הוועדות של הכנסת היום, יום שני, 24 באוגוסט, בשעה 9, ועדת הפנים והגנת הסביבה, צו לקביעת תקופת חירום לקיום דיונים בזום בתכנון ובנייה. בשעה 9, ועדת החוקה, חוק ומשפט, הצעת חוק להסדר הידיינות בסכסוכי משפחה. ובשעה 9, ועדת החינוך, התרבות והספורט, מאגרי הגננות המחליפות ללא הכשרה והצוותן האקראית בגנים. ובנושא הזה אנחנו רוצים לומר בוקר טוב לחברת הכנסת אורלי פרומן, יש עתיד תלם. בוקר טוב יובל, בוקר טוב למאזינים. את יוזמת הדיון, את הדיון הזה בוועדת חינוך, התרבות והספורט, ואני רוצה קודם כל לשאול אותך על מה אנחנו מדברים, מה בדיוק הבעיה, מה בדיוק הסיפור עם הגננות המחליפות. כן, אני אכן יזמתי את הדיון הזה גננות נהדרות במהלך שנה, זה טבעי, חולים, ולאו דווקא בתקופת קורונה, אני מדברת על השוטף. אז ראו, אז בוא נעשה סדר, את אומרת זה סיפור שהוא לא תלוי קורונה לשם שינוי. לא, ממש אוקיי. לא תלוי קורונה. אני מכירה את זה כאשת חינוך לאורך שנים. ועכשיו, בגן ילדים ישנה גננת שהיא בעלת הסמכה לתפקידה, וישנה סייעת אחת או שתיים. כאשר הגננת נעדרת, מי שאמורה להחליף אותה, זו צריכה להיות גננת. גננת אחרת, שיש לה הסמכה ויש לה הכשרה לעסוק בגיל הרך הזה, אנחנו מדברים על גילאי 3-6, ולא כך הוא הדבר. תופעה היא תופעה קשה לטעמי. משרד החינוך, כדי להתמודד עם הבעיה, יצא למכרז, ויש לו היום שני זכיינים שמנהלים מאגר לגננות ממלאות מקום, לכאורה גננות. למה לכאורה? כי אתה צריך בעצם לענות על שני תנאים במאגר הזה כדי להתקבל להיות מועמד למילוי מקום. 12 שנות לימוד והיעדר עבר פלילי. מאוד חשוב, אבל ממש ממש לא מספיק. לא מספיק, את אומרת אין בכלל הכשרה מעבר לדרישות צף האלה. אין הכשרה, אין הכנה, אתה מקבל הודעה שמחר אתה צריך את או צריכה להתייצב בגן זה וזה, בעיר זו וזו. שיח עם הגננת שחולה, מי הילדים, מה לעשות איתה, מה סדר היום, מה תוכנית הלימודים למחר, אל מי צריך לשים לב? הילדים הרי כל כך חשוב. אז רגע, אז בואי, אני רוצה להבין משהו שקצת חדש לי, אני חייב לציין. זאת אומרת, גננת מחליפה היא לא באמת גננת, היא על סטטוס גננת מחליפה באיזשהו מאגר, וכשכל פעם חסרה גננת, שולחים אותה לגן אחר. נכון, נכון. אגב, יכול להיות שגם השכר, אני מניח שמדובר בטח בוודאי בשכר מינימום, הוא זה שגורם... הוא זה שגורם בעצם לכוח עבודה יחסית בלי הכשרה. נכון, אבל יובל, בעבר מה שהיה, המפקחת על הגני ילדים של אותו אזור, אותה אחראית לשבת, היה לה מאגר של גננות מוסמכות, אוקיי? ויותר מזה, היו כאלו שקיבלו שכר חודשי רגיל, והן היו ממלאות מקום, אבל הן היו גננות לכל דבר ועניין. אז מספיק שנכנסת דמות זרה לגן, ב-35 זעתותים שכל כך צריכים את הדמויות היציבות והקבועות, אבל לפחות יש לה גישה, יש לה ניסיון, היא יודעת מה לעשות עם הילדים, צריך להיות גם איזשהו תהליך מסודר של העברה, אנחנו באמצע הסיפור זה וזה, במהלך לימוד. אז למה זה לא קורה, חברת הכנסת פרומן? בדיוק לשם כך, זימנתי את הדיון הזה, ואני רוצה מאוד לשמוע היום מאנשי משרד החינוך בעיקר, איך הם מתכוונים להתמודד עם התופעה. אני יודעת שהם עשו פיילוט במספר רשויות, מה המסקנות שלהם. עדיין, אם אתה מתקשר לאחד המאגרים האלה של הזכיינים, אתה יכול 12 שנות לימוד להיעדר עבר פלילי לרשום את עצמך כמועמד לממלא מקום.
ואני רוצה לשמוע מהם איזה תהליכי הכשרה, אולי לשדרג בכל זאת את, את, את דרישות הסף, אולי לחזור למה שהיה ושתהיינה גננות שהמשרד מכיר אותם, והן תחת אחריותו, והן עובדות המשרד, והן בעלות מקצוע, והן תחת פיקוח משרד החינוך. כן. כך זה צריך להיות, אי אפשר להזכיר אז, את ילדי, רוצה... ילדי כן. הגיל הרך, כך לכל אחד יכול להיכנס בגן ילדים. ברור. אני לא בטוחה אגב שההורים יודעים שזה הסיפור. אז זהו, קודם כל, אורלי, לשאול אותך כמה במאגרי הגננות המחליפות, באיזה מספר מדובר, כמה גננות מדובר? בכמה גננות? תראה, בדוח, אני לא יודעת להגיד לך כמה גננות. לא, אבל זה עניין, זה מאות. אלפים. אלפים. אלפים, כן. אלפים, יש עשרות אלפי גני ילדים ברחבי הארץ. ובדוח מבקר המדינה שפורסם לפני כשנה בערך, היה מדובר שעל 14% מכלל שעות העבודה של המורים והגננות במערכת החינוך. אז פה מדובר באלפי שעות במצטבר. ואתה יודע מה, יובל, אפילו יום אחד אני לא הייתי מוכנה שאיש שאיננו מוסמך להדרכה או להוראה ולחינוך ייכנס ויהיה עם ילדי הגן במשך יום אחד. ולא צריך לחכות שיקרה אסון כדי לומר, רגע, מה עשינו פה? איך יכול להיות? כן. צריכים להיות אנשים מוסמכים, מפוקחים, מוכרים, שממלאים... טוב, זה, לפי מה שאת מתארת פה, זה דבר, נושא שחייב לעבור רפורמה אחת שלמה, ולהעמיד את הסטטוס של גננת מחליפה כמקצוע של גננת לכל דבר, ולא של איזשהו כוח אדם, כמו שאת אומרת, 12 שנות לימוד בלי עבר פלילי, ואופ, אתה הופך להיות גנן או גננת. אז נכון. טוב, אנחנו אז מקווים... אני כן. מאוד מקווה שהיום אנחנו נצליח לעורר את הנושא הזה לדיון, וגם לקבל תשובות, ואם לא תהיינו תשובות מספקות, אנחנו נדרוש מעקב אחר יישום אחר ממה שקורה אוקיי. עד היום במערכת. חברת הכנסת אורלי פרומן, יש עתיד תלם, תודה רבה לך. תודה רבה יובל, ושיהיה יום טוב. בוקר טוב. טוב, אנחנו רוצים להמשיך עם סדר היום של הוועדות. בשעה 9, הוועדה לביקורת המדינה, חילופים בוועדת המשנה לביטחון, יחסי חוץ וקשרי מסחר בינלאומיים, הקמת ועדת משנה לענייני הנגב, ותשלומי הורים במערכת החינוך, נושא שדובר עליו בהרחבה גם בשבוע שעבר בוועדת החינוך של הכנסת. בשעה 9, הוועדה המיוחדת לזכויות הילד, פתיחת שנת הלימודים במעונות היום ובמסגרות לפעוטות. בואו נמשיך. בשעה 9:30, ועדת הכלכלה, השלכות הקורונה על פעילות המערכת הבנקאית ודחיקת משפחות וזוגות לעבר חוסר יכולת החזר משכנתאות. בשעה 10, ועדת הפנים והגנת הסביבה, שיטור יתר ואלימות משטרתית נגד יוצאי אתיופיה, אנחנו גם נדבר ונרחיב בנושא הזה. ובשעה 10, הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי, סקירת משרד הרווחה, תוכניות ומענים לנערות וצעירות בסיכון. בואו נמשיך 10:15, ועדת העבודה, הרווחה והבריאות, צו שירות הציבור, הגבלות לאחר פרישה בצהל, הצעת צו הביטוח הלאומי. בשעה 10:30, ועדת העלייה, הקליטה והתפוצות, דיון המשך על היעדר תקנים לרופאים מתמחים עולים. גם כן, נושא שכבר דיברנו עליו וממשיכים לדון בו. בשעה 11, ועדת הפנים והגנת הסביבה, דיון המשך על נוהלי משטרת ישראל בזמן הפגנות. ונעשה הפסקה עם ועדת הכלכלה שתתכנס היום, כשעל סדר היום שלה כוונת משרד הכלכלה לסגור מרכזי מעוף ועסקים בחברה הערבית. בעניין הזה אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לחברת הכנסת אימאן ח'טיב יאסין מהרשימה המשותפת. בוקר טוב לך. בוקר טוב יובל, לך ולכל המאזינות והמאזינים. כן, את יזמת את הדיון הזה בוועדת הכלכלה, אז קודם כל תספרי לנו מה בדיוק הבעיה, מה הסיפור. הסיפור הוא שיש מרכזי תעסוקה שמופנים, כאילו נותנים, היו אמורים לתת שירותים לעסקים קטנים ובינוניים ברחבי הארץ וגם בתוך החברה הערבית. מטעם משרד הכלכלה, זאת אומרת, זה סוג של שירות, כן, תמיכה ועזרה? כן, זה סוג של שירות ממשלתי שהוא יושב במשרד הכלכלה.
אוקיי. רוב התקציבים של אותם מרכזים הם מהתקציב של 922 בתוך התוכנית של 922 לחברה הערבית, לרשויות הערביות. בתוך אותם מרכזים... מה התקציב של זה דרך אגב? אין לי מספר מדויק, אבל מדובר במיליונים, קרוב ל-100 מיליון שקל, משהו כזה. אוקיי. שזה מגיע דרך משרד הכלכלה לאותם מרכזי מעוף... דרך משרד הכלכלה. כן, אוקיי. והמרכזים האלו אמורים לתת שירותים לבעלי עסקים, שירותי ליווי והדרכה, בכל מיני נושאים מקצועיים, אם זה שיווק, מההתחלה ממש מלווים בבניית תוכנית עסקית, תוכנית תקציבית, פילוח שוק, כל מה שצריך עד לפתיחת העסק, וגם עם האפשרות להשכרת שירותים, כאילו העסק בתחילת דרכו שעדיין אין לו הכנסות ואין לו אפשרות... עכשיו, חברת הכנסת ח'טיב יאסין, זה מיועד רק... לאוכלוסייה הערבית, או שאת מדברת על... לא, זה מיועד, יש בחברה הערבית ויש במקומות אחרים בתוך החברה הישראלית בכלל, אבל הצורך, אנחנו מדברים על הצורך כאילו בתוך החברה הערבית, כמשהו, תוכנית שהגיעה כדי לפתח ולמנף את התעסוקה בתוך החברה הערבית. ומה שקורה שעכשיו, שמדברים על סגירת מרכזי מעוף וגם מרכזי תעסוקה, הרוב זה בתוך החברה הערבית, למרות שאין עדיין ההחלטה סופית על הסגירה, כי זה תלוי ברובו בתקציב של 922, התקציב הזה נגמר בדצמבר, ואמורים לאשר תקציב מה שנקרא 923, אם לא יאושר, ואנחנו רואים באיזה מצב אנחנו נמצאים, אז כל העסק הזה ייפול ולא תהיה אפשרות להמשיך במתן השירותים דווקא בתקופה קשה כזאת. עכשיו, כמה שבכלל... מרכזים, בכמה מרכזים מדובר ברחבי הארץ? מדובר במילה על 27 מרכזים, מתוכם יש קרוב ל-12 מרכזים בתוך החברה הערבית. כן. את יודעת, שר הכלכלה, אמיר פרץ, איש מפלגת העבודה, אני בטוח שהוא... בהחלט תומך בעזרה ותמיכה בפרויקטים כאלה, בוודאי שמדובר באוכלוסיות מוחלשות, או באוכלוסיות שבהחלט רוצים לתת להם את הכלים כדי להצליח בענף הזה של העסקים הקטנים. אולי פשוט צריך לדבר איתו ולנסות להשפיע עליו שיטפל בה, שיקדם או שימנע את המהלך הזה. א', אני אישית בקשר ישיר עם משרד הכלכלה ועם... הממונה על מרכזי העסקים, מר סמי להיאני, בדיוק לפני שניות שהתקשרת דיברנו בכל הנושאים. הרצון קיים, והם לא רוצים באמת לסגור את הדברים. יש שתי בעיות. הבעיה הראשונה זה באמת האישור התקציבי ומציאת התקציבים המתאימים כדי להמשיך עם הדברים והפרויקטים. הדבר השני זה לגבי התוכן של הדברים. והיכולת של משרד הכלכלה לפקח ולשלוט בדברים שקורים שם. לטענת משרד הכלכלה, המרכזי עסקים, כאילו מה שהם נתנו בסופו של דבר, הם הפכו למרכזי נדלן, שהם הזכירו את השירותים ולא נתנו שירותים בפועל כמו שסוכם, כן. שסוכם קודם. כמובן יש טענה משני הצדדים, זה אומר משהו, זה אומר משהו, צריך כאילו לבדוק מה קורה בשטח בפועל. הדבר השני, מדברים על הפיכת אותם מרכזים למרכזים טכנולוגיים. הכוונה זה לקחת כאילו את הנושא הטכנולוגי ולתת לעסקים להתפתח בכיוון הזה. אני רוצה לשאול אותך, אם את יודעת אולי, במהלך הפרויקט הזה שתמך וניסה לקדם עסקים קטנים בחברה הערבית, כמה עסקים באמת נעזרו בשירות הזה של מרכזי מעוף? אני יכולה להגיד בוודאות שהרבה עסקים נעזרו במעוף, וצריך להמשיך את הדבר הזה, ואסור כאילו להפסיק אותו.
אין ספק שתמיד יש איפה לשפר ומה לתקן, וצריך כל הזמן לעשות מזידה והערכה לדברים בשטח ולשאוף לשיפור ולייעול ולניצול המשאבים בצורה המקסימלית. כן. שתיתן יותר שירותים בנוסף לרמה יותר גבוהה ואיכותית של אותם שירותים, ובהחלט בהחלט התאמה לצרכים בשטח ושל הזמן. כן, טוב, אנחנו צריכים לסיים, אז אני רק באמת רוצה לקוות ולאחל שתוכלו למצות את הנושא הזה בדיון היום בוועדת הכלכלה, וגם כמובן למצוא פתרונות. חברת הכנסת אימאן ח'טיב יאסין, הרשימה המשותפת, תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה רבה לך, אין ספק שהנושא ילווה אותנו בתקופה הקרובה, מקווה שבאמת נצליח להפיק את המקסימום. כן, צריכים לומר משהו באופן כללי, אין תקציב כבר שנה, שנתיים למדינת ישראל, יש משבר פוליטי, אז אני מניח שאתם, או בכלל, הפרויקט הזה הוא חלק מהענפים שנפגעים כתוצאה מהנושא הזה. תודה רבה לך, בוקר טוב. בבקשה. טוב, אנחנו רוצים להמשיך, כמו שאתם רואים, יום שני, יום עמוס בסדר יום, עם הרבה מאוד ועדות, הרבה מאוד דיונים. בואו נראה, בשעה 11, ועדת החוקה, חוק ומשפט, הצעת תקנות איסור צריכת זנות. באותה שעה תתכנס גם ועדה משותפת לחינוך ולקורונה, הם משלבים ידיים, יפעת שאשא ביטון ורם שפע. מעקב והערכות מתווה משרד החינוך לפתיחת שנת הלימודים תשפ"א, זה בהחלט שאלה שמטרידה מאות אלפי תלמידים, ילדים והורים, איך תיפתח שנת הלימודים הבאה. בשעה 11:15 הוועדה לביקורת המדינה, מוכנות המדינה לשעת משבר, הכוונה בעניין הזה, מוכנות לרעידות אדמה. בואו נמשיך עוד סדר יום, בשעה 11:30 ועדת הכלכלה, סיוע לעסקים קטנים ובינוניים על ידי משרד הכלכלה. כוונת משרד הכלכלה לסגור מרכזי מעוף ועסקים בחברה הערבית. בדיוק על הנושא הזה דיברנו עכשיו עם ח'טיב יאסין, חברת הכנסת מהרשימה המשותפת. בשעה 11:30, ועדת העבודה, הרווחה והבריאות, הצעת חוק לתיקון פקודת בריאות העם. ובשעה 12, השקת השדולה למאבק בדה-לגיטימציה והאנטישמיות. נושא שמדברים עליו בהרחבה. בואו נמשיך. 12, ועדה משותפת לחוקה, למדע וטכנולוגיה, הצעת צו סדר הדין הפלילי, סמכויות אכיפה ומעצרים. בשעה 1, ועדת חוקה, חוק ומשפט, תקנות צ'קים ללא כיסוי. בשעה 1, ועדת העלייה, הקליטה והתפוצות, הפסקת תקצוב וסגירת תוכניות הכשרה ובית ספר במרכז מאיה. יש לנו עכשיו, אנחנו רוצים לעשות איזושהי הפסקה ולעבור לנושא הבא. היום בוועדת הפנים והגנת הסביבה התקיים דיון המשך על נוהלי משטרת ישראל בזמן הפגנות, וזה כמובן בעקבות האירועים האלימים במוצאי שבת האחרונה, בעקבות ההפגנות הסוערות בירושלים. בעניין הזה אנחנו רוצים לצרף לנו כאן בכנסת את עורך דין הידי נגב, מנהל מחלקת מדיניות וחקיקה בתנועה לאיכות השלטון. בוקר טוב, עורך הדין נגב. בוקר טוב, יובל, בוקר טוב. טוב, בואו תספר לנו אותה נציג התנועה לאיכות השלטון. אני מניח שיש לכם לא מעט ביקורת על התנהלות המשטרה בהפגנות האחרונות, ובמיוחד בזו האחרונה במוצאי שבת, שם באמת נחצה הרף. בואו תספר לנו באמת מה אתם הולכים לומר היום, מה הטענות שלכם. כן, אז צריך לומר שוב, זה דיון המשך, זה דיון שכבר קוים בוועדת הפנים והגנת הסביבה לפני חודש, ועוד כמה פעמים בהקשרים שונים, שבהם למשטרה אין נהלים לפיזור הפגנות, אין אף נהלים להתמודדות ולהכיל הפגנות. ובעצם אנחנו מגלים פעם אחר פעם עדויות של אנשים שפשוט חוטפים מכות משוטרים, אלימות מאוד קשה, שאין לה בעצם שום סיבה. הרי אפשר לפזר הפגנות גם בצורה אחרת, אנחנו גם ראינו את זה במספר הפגנות אחרות, ושוב המשטרה בעצם משתמשת באלימות, בשיטור יתר, באכיפת יתר של מסכות, במכתזיות שפוגעות ישר לפנים, ויש לנו עדות של מישהו שאיבד שמיעה באוזן אחת. באמת, דברים קשים שחוזרים. אז עידן, אני רוצה לשאול אותך, האם מדובר בדיון שקשור רק להפגנות האחרונות של השבועות האחרונים, בעקבות המחאה של קריים מיניסטר, וכמובן המחאה בעקבות המצב הכלכלי של הקורונה, או בכלל ההתייחסות של המשטרה כלפי כל הפגנות? כי הרי אומרים
שיש פה איזשהו, איזושהי איפה ואיפה, כשמדברים על הפגנות כאלה, אז כולם כמובן מבקרים את אלימות המשטרה, אבל יש הרבה מאוד הפגנות של אוכלוסיות אחרות, אתיופים וחרדים וערבים ששם, יש אלימות, אבל זה לא ממש מעניין מישהו. צריך לומר את האמת, גם עשתה נכון מאוד יושבת ראש הוועדה, מיקי חיימוביץ', שהביאה לדיון הראשון עדויות של חרדים, של ערבים, שפי פז עלתה ודיברה על האלימות של המשטרה, ועל השימוש במעצרים ככלי לדיכוי ההפגנות. היא אמרה שזה גם קורה בכל הרובד הפוליטי. והסיפור פה הוא לא רק המפגינים שמפגינים כרגע בבלפור, ולא רק המפגנים החרדים. יש פה שיטור יתר, יש פה אלימות מצד המשטרה, שלא מכבדת ולא מכילה הפגנות, שהם הבסיס של חופש הביטוי, הם הבסיס של הדמוקרטיה. מה אתה חושב לגבי התמונות שראינו? אני מניח שלא היית שם, אולי כן היית, תתקן אותי, אבל מה אתה חושב על התמונות שראינו בהפגנות האחרונות ביום שבת, במוצא שבת? כן, יובל, זה מחאה, קודם כל זה מחאה עממית. אני יושב פה כנציג של התנועה לאיכות השלטון, אבל אנחנו לא מארגנים את ההפגנות, זה באמת מחאה עממית, היא קורית על הגשרים, היא קורית בבלפור, היא קורית בקיסריה, וזה אנשים שמפגינים למען טוהר המידות, ונגד השחיתות. נתניהו קורא לזה מחאה או הפגנה פוליטית לחלוטין, שהמטרה הראשונה שלה, קודם כל, זה להפיל ראש ממשלה מכהן, ציטוט שלו. זה חלק מהמטרות שלה, אבל ההפגנה היא רק כדי שאנשים יוכלו למחות, אין להם שום דרך אחרת למחות, הם לא חברי כנסת, הם לא נמצאים פה בוועדות. הציבור מרגיש צורך חזק מאוד להביע את דעתו, ואין לו דרך אחרת. אבל אתה יודע, שמענו בימים האחרונים, ביומיים האחרונים, הרבה מאוד רעיונות עם אנשי משטרה, שהיו בשטח, והם טוענים שהייתה גם אלימות מצד המפגינים. הם טוענים שהם חטפו כללות נוראיות, כולל פושעים ונאצים, באמת דברים שאפשר רק כמובן לגנות אותם, ושהייתה גם אלימות מצד מפגינים שהתנהגו באופן לא חוקי, וגם חלק מההפגנות עצמן נערכות באופן לא חוקי. קודם כל, אני לא יודע מה זה לא חוקי להפגין, דבר ראשון. דבר שני, לגבי האמירות של השוטרים, אני אישית הייתי בחלק נכבד מההפגנות, גם במוצ"ש, ראיתי שם באמת את ארץ ישראל היפה. אני לא ראיתי כללות נגד שוטרים, להפך, ראיתי אנשים מחלקים להם פרחים, ראיתי הרבה כבוד לשוטרים. יכול להיות שהיו קומץ, אני לא מכיר, אני אישית לא ראיתי. לא, שמענו, ראינו תמונות גם של מפגינים, צריך לומר ש... או שמקללים, או שמגדפים. נכון שלא ראינו בדיוק תמונות של מפגינים פועלים באופן אלים כלפי שוטרים, זה לפחות הטענה של המשטרה, והיא צריכה להוכיח את זה בין היתר באמצעות אותן מצלמות גוף שיש על השוטרים. אבל כן ראינו התנהגות, אתה יודע, שגרמה כנראה לאלימות הזאת מצד המשטרה. תראה, קודם כל, ליבי עם השוטרים. השוטרים האלה נמצאים שבוע אחר שבוע, אני לא יודע אם יש להם רענון, ואני מבין אותם, זה סיטואציה שהיא לא פשוטה. מצד אחד, הם צריכים להכיל את ההפגנה ולכבד את חופש הביטוי של המפגינים, ומצד שני, יש איזשהו תחום שהמפגינים לא יכולים לעבור, בין אם זה בלילה או בין אם זה מבחינת רעש. אני מבין את השיטור, ליבי יוצא אליהם, אבל מצד שני, הצורך הגדול להכיל את זה, ולא, אחר כך, אני לא רוצה לזה, אבל להתקרבן על בעצם על עניינים שהם באמת מינורים בהפגנות האלה, אני אישית לא חושב שזה ראוי, וגם אם זה קורה, אני חושב שהמשטרה יש לה את הכלים להכיל את זה. אידי, המשטרה, נציגי המשטרה יהיו היום בדיון בוועדת הפנים? כן, נציגי המשטרה נמצאים בכל הדיונים שקורים בוועדת הפנים שקשורים למשטרה, הם כמובן לא תמיד מספקים את התשובות, וגם היה כמה פעמים שאפילו חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', יושבת ראש הוועדה, ממש צעקה על נציגת השוטרים. השוטרים, לצערי, לא נותנים לנו את התשובות שאנחנו מבקשים בוועדה. הם לא אומרים לנו מה הנהלים הספציפיים שבהם הם משתמשים במחתיות. אתה חושב ממש לסיום שהמשטרה היא פוליטית? אני לא חושב שהמשטרה היא פוליטית. אני לא רוצה לחשוב ככה גם. אני חושב שזה יהיה בעיה מאוד גדולה אם אני אחשוב את זה. אוקיי. עורך דין הידי נגב, הידי. מנהל... הידי? כן. הידי, אוקיי.
אז אני מתקן, עידי נגב, מנהל למחלקת מדיניות וחקיקה בתנועה לאיכות השלטון. תודה רבה לך, בוקר טוב. תודה, יובל, בוקר טוב. להתראות. טוב, אנחנו רוצים להמשיך עם הסדר יום האחרון שלנו בשעה אחת, ועדת החינוך, התרבות והספורט, תשלומי הורים לשנת תשפ"א, בשעה אחת, ועדת העבודה, הרווחה והבריאות, צרכים ותובנות במד"א בעקבות משבר הקורונה, ובאותה שעה גם הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי, סקירה ומעקב אחר יישום החוק לאיסור צריכת זנות. ועוד בשעה אחת, הוועדה מיוחדת לעניין הקורונה, ישיבת מעקב, סטטוס גיבוש מתווה להפעלת אירועי תרבות, שאמורים להיפתח ממש בשעה אחת, באחד בספטמבר. טוב, אנחנו רוצים לספר לכם על המשדר מיוחד שיש לנו, שנקרא שעות של הכרעה, שהחל מהשעה 4 אחר הצהריים, משדר מיוחד ברשתות החברתיות של ערוץ כנסת, במקביל לדיוני המליאה ובהמשך היום. אנחנו רוצים בעניין הזה גם לומר ולצרף את מי שתגיש פה את חלק מהתוכניות, מורן אזולאי, כתבת פוליטית וויינט, בוקר טוב. בוקר טוב, תובן. את מגישה היום את פרלמנט צהריים, בשעה 2 בצהריים, ואחר כך משדר מיוחד ברשתות החברתיות, בין השעה 6 ל-8 בערב. בואי תספרי לנו איך זה יהיה, מה המתכונת של המשדר הזה? נכון, בסופו של דבר צריך לומר, ובטח עסקתם בזה בתוכנית בהרחבה, מדובר בעצם ביום שמסכם ככה שבועיים מאוד מאוד טעונים, מאוד לא ברורים לאן פניה של הקואליציה המקרטעת הזו. היום בחצות, אם לא יאושר החוק להערכת מועד התקציב, המועד האפשרי לאישור התקציב, אז בעצם הכנסת יתפזר. אנחנו כמובן נלווה את האירועים. מטבע הדברים, אתה יודע כמוני כמה מסדרונות רוחשים בימים כאלה, שכל תרחיש יכול להיות, וגם כשאתה כבר בטוח שאתה יודע מה קורה, אז פתאום דברים אחרים ככה מתגלגלים להם במסדרונות. או כלשון הקלישאה, כמובן... זה לא... כלשון הקלישאה, זה לא נגמר עד שזה נגמר. בדיוק. וזה יכול להיגמר רק בחצות היום. בדיוק, ולכן אנחנו נלווה באמת את כל האירועים עם כל האנשים החשובים של היום, עם המידע הכי חשוב שיזרום לאולפן שלנו בזמן אמת. משתיים בצהריים, פרלמנט צהריים, ולאחר מכן גם בשעות הערב עד לרגעי ההכרעה, מה שנקרא, כמובן מזמינים את כולם להצטרף אלינו. איפה ברשתות החברתיות ניתן לצפות בנו, בכם, במשדר המיוחד הזה? כל הרשתות החברתיות, בטוויטר, בפייסבוק, יהיו עדכונים שוטפים גם באינסטגרם, את הפרלמנט אפשר לראות כמובן גם בשתיים בצהריים בערוץ 99. יהיו רעיונות מעניינים, אני יכולה לומר, יהיו אורחים מעניינים, יהיו האנשים הכי חשובים של היום הזה, אלה שיקבעו מה יקרה עם אזרחי ישראל מחר בבוקר, האם באמת החוק הזה יעבור וייתן איזושהי דחייה טכנית, איזושהי הנחת רווחה זמנית לפחות לחודשיים או שלושה הקרובים, מה שקרוי פשרת 100 הימים, או שמה מדובר באיזשהו תרגיל פוליטי שחצי מהמערכת הפוליטית לפחות חוששת שהוא יקרה, והכנסת הזו תתפזר כבר בחצות. לטובת כל האירועים האלה, כאמור, אנחנו נהיה כדי לדווח בזמן אמת. אז זהו, את יודעת, אתמול שמענו את ראש הממשלה נתניהו מדבר על זה שהוא מקבל את הפשרה, זה די אילץ או סינדל, כל אחד לפי נקודת מבטו, את כחול לבן גם כן להסכים לפשרה הזאת, ככה קצת בניגוד לרצונם, כי הם הרי טוענים שחלק מהסעיפים הקואליציוניים בכלל נתניהו לא מקיים בלי קשר לפשרה הזאת של האוזר. השאלה אם יכולה להיות עכשיו דרמה על דרמה, וברגע האחרון פתאום נקבל פיזור כנסת אחרי שכבר הגיעו להסכמות. טוב, כמו שאנחנו מכירים את נתניהו, אמרת הכי טוב, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. באמת בצמרת כחול לבן יש דריכות מאוד גדולה וגם חשש מאוד גדול מאיך שהתפתח היום הזה. נתניהו אמנם אמר את מה שאמר אתמול, שפניו באמת לאיזושהי הרגעה, לפחות זמנית, אבל אנחנו כן יודעים שהפתרון לסוגיות המהות עדיין לא נמצא על השולחן עדיין. כלומר, יש עדיין סיפור של מינויים שעומד ככה ומחכה לאיזושהי הסכמה חד משמעית וברורה. יש את עניין תקנון הממשלה שצריך להגיע לאישור. כלומר, זה שיש רצון טוב וכולם מבשרים על זה שרצונם הטוב הוא למנוע בחירות, זה דבר אחד. הפתרון שעליו לא מסכימים עד רגע זה באופן סופי,
הוא למעשה מה שמסבך את הסיפור, ולכן זה יהיה מעניין לראות לאורך היום הזה, גם אם באמת מצליחים לפתור את העניין הזה, אם באמת אחד מהצדדים נדרש פה לפשרות שהן ככה מעבר okay. למה שהוא יכול להכיל. Okay. ואחרי כל זה, נעקום. מורן אזולאי, שיהיה כמובן בהצלחה, ומעניין, תודה לך, להתראות. מזמינה את כולם להצטרף בשתיים. כן, בשמחה. טוב, אנחנו סיימנו היום במשכן, כמובן מוזמנים להצטרף ללוח המשדרים המיוחד שלנו בעקבות היום הדרמטי הזה כאן בכנסת, בינתיים שיהיה לכולכם, בוקר טוב ולהתראות.